שלום לכולם, כאן ניר מטריפל מרס, ובסרטון הבא נלמד כיצד לחבר חנות או מספר חנויות למערכת טריפל מרס. הולכים להגדרות, הגדרות החיבורים, חיבורים, חבר, destination, אני יכול לבחור בין ה-destination, אני מפרסם ב-eBay, eBay US, ואני עושה connect. ברגע שאני עושה connect, עולה לי עמוד המתחבר, המשתמש שלי ב-eBay, אני עושה sign in, מופיע לי הגישה של טריפל מרס, אני מאשר. לאחר מכן אני אראה שהמערכת חיברה את החנות בהצלחה, ארענן את הדף, אכנס שוב להגדרות ואני אראה את החנות שלי. ניתן לחבר כמה חנויות שרוצים.